הדברת מזיקים החלה משחר ההיסטוריה וצברה תנופה עם כניסת החקלאות הממוקנת והתעשייתית. עשרות אלפי דונם של גידולים אחידים גרמו להתרבות מזיקים במידה שלא הייתה מוכרת. אולם הפתרון המיידי, הדברה כימית, הוא מסוכן ומזהם את הסביבה. רוב חומרי ההדברה אינם מתפרקים בקלות, חודרים למי השתייה וגורמים למחלות בבני אדם. אז איך נלחמים במזיקים מבלי לפגוע בבני אדם? התשובה כמובן, זה טבעי, התנשמת, מכונת צייד טבעית לחיסול מחרסמים. בתור דורס לילה, עיניה ממוקמות בקדמת הראש ומאפשרות אומדן מרחקים מדויק אל הטרף. לתנשמת יש שמיעה חדה בהרבה מזו שלנו, ויש לה גם תעופה חרישית הודות לנוצות הרכות שלה ושולי עברות התעופה הדומים למסרק. כל אלה ותופרים ארוכים במיוחד הופכים אותה לציידת מכרסמים מעולה ובת ברית אמיתית לחקלאי. המחקר של יואב מוטו מהאוניברסיטה העברית מגלה, שימו לב, שזוג תנשמות דורס בין 2,000 ל-5,000 מכרסמים בשנה. הספק שכזה משפר את היבול החקלאי בגידולי אספסת, למשל, ב-24%. התיאבון הבריא של התנשמת הוא נושא למחקר מדעי בניצוחו של מוטי צ'רטר מאוניברסיטת תל אביב. המפתח לחידה נמצא בצנפה, שארית הארוחה המכילה אוצר של מכרסמים, מכרסמים לשעבר. אז המטרה של המחקר לוודא שלא רק שהתנשמות אוכלים עכברים, אלא שהם אוכלים הרבה עכברים, וגם לוודא שהם אוכלים רק המינים שמזיקים לחקלאות ולא מינים אחרים. המכרסמים המזיקים, אותם חוקר צ'רטר, הם נברן השדה, עכבר הבית, חולדה ומריון. מה מעניין בתנשמת שהוא לא רק אוכל הכמות שנדרש לו, הוא גם מביא הרבה יותר. כי הרבה פעמים בסייד הם מצליחים, יכול להיות בהתחלה של הלילה, לאכול הרבה. אז הם מדי פעם מביאים עד כדי כך הרבה אוכל שיש עודף אוכל, שמדי פעם הם אוכלים זה במשך הלילה, או זה נזרק בסד, והלילה אחרי זה פשוט ציידים דברים חדשים. אז איך אפשר לעזור לתנשמות להתבסס באזורים החקלאיים? אמיר עזר, איש חיל הים, צפר וצלם, מנהל מיזם מגורים חדשני לזוגות הצעירים. ארגזי התחמושת נולדים מחדש בתור תיבות כינון לתנשמות. כאן הפסוק התנכי, וחיטטו חרבותם לעיתים, מקבל פירוש ידידותי לסביבה. הסיפור הזה התחיל בזה בעצם שרציתי לצלם ציפורים, ליתר דיוק עופות דורסים, ופשוט לא ראיתי אותם בשטח. אז החלטתי לעשות מעשה, להציב להם את התיבות, ושיהיה להם אתרי כינון. וזה מה שהם קיבלו, בסופו של דבר, והתוצאות מדברות בעד עצמן. כלאן שלא הולכים, אם מסתובבים בלילה, אז כמעט על כל נקודת תצפית אפשר לראות תנשמות. בזכות דבקות במשימה של אנשי הפרויקט, ואחרי שנים של מאמץ, פרוסות כיום 1,640 תיבות כינון בשבעה אזורים שונים בישראל. שאול יביאל, מרכז פרויקט ההדברה הביולוגית בקיבוץ דה אליהו, רואה את התוצאות בשטח. החולדות למשל כיננו באשכולות התמרים וגרמו לנזק אדיר של עשרות אחוזים של פחת. ומהרגע שהתנשמות התבססו בחלקה, הנזק פסק. היום כמעט שאין חולדות. התיבות הכינון מפצות אותם על חוסר באתרי כינון. אין יותר שימוש בחומרי הדברה נגד מחרסמים. השימוש בחומרי הדברה הקשים, החריפים והמזיקים לא קיים יותר. כי התנשמת עושה את רוב העבודה. היום עובדה
בעמק בית שאן יש לנו, ברוך השם, כ-100,000 דונם של חקלאות אינטנסיבית, שכבר מעל 10 שנים לא משתמשים בהם חומרי הדברה, ואפשר לומר שהמודל עובד בהצלחה. התערוץ פנימה. זה הפטנט. היא מרגישה בטוחה בפנים.